בדיוק כשאנחנו מתחילות לתת כבוד לגוף שלנו, מגיעות שמועות, אמונות, מיתוסים ומבלבלות הכל. האם שומן באמת בורח למקום אחר? האם ניקוז לימפטי הוא גימיק? ומה הסיפור עם צלוליט? הוא אי פעם באמת נעלם? אז היום, בתוכנית שלוקחת ברצינות את השאלה, מה זה באמת לכבד את הגוף? אנחנו שמחות לארח את אנה מאיר, בעלת הקליניקה סלים סקין, בפינתה גוף נפש, והיא תעזור לנו לעשות סדר ולתת כבוד למדע, לאסתטיקה ולנפש. היי אנה. מה נשמע? בוקר טוב. ברוכה השבה. מה קורה? אז היום אנחנו נתחיל עם מיתוס שכבר שמענו. אחרי טיפולים להפחתת שומן, השומן פשוט עובר למקום אחר. האם זה באמת קורה? זה מיתוס מאוד מאוד נפוץ, ונשים רבות חושבות שברגע שהם יעשו המסת שומן, והשומן יכול לצאת במקום אחר פתאום. ולמעשה, בטיפולי המסת שומן, הפחתת שומן, אנחנו עושים הרס תאי שומן או צמצום תאי שומן. ושומן זה מתפרק, שזה נקרא בשפה מקצועית ליפוליזיס, דרך מערכת הלימפטית עם הנוזלים. בכל טיפול אנחנו עושים הרס תאי שומן. של כמה תאים בערך? כ-15% מתאי שומן מתפרקים דרך המערכת הלימפטית. אבל למעשה תא שומן שהורסים אותו, הוא לא חוזר. נכון, ובגלל שזה רק 15%, בעצם אין תגובת פיצוי של הגוף, והשומן לא נודד בשום מקום אחר. אוקיי. עוד מיתוס. אוקיי. עוד מיתוס שחוזר על עצמו במיוחד ברשתות, ניקוז לימפטי הוא סתם טרנד חולף, ואי אפשר לשמר תוצאות. מה האמת? ניקוז לימפטי זה טיפול מדהים בתהליך של הרזיה. באמצעות ניקוז לימפטי אנחנו יכולים לטפל בנוזלים, בנינקות רעלים, להוריד דלקות ובצקות של הגוף, וכמובן לשרוף שומן עודף. זה תהליך תחובה בתהליך הרזיה. וזה תהליך שהרבה שנים כבר יודעים ועושים אותו, גם אחרי ניתוחים. נכון, וגם צריך להבין שניקוז לימפטי זה לא טיפול אחד, אלא חלק מתוכנית טיפולית של מה שאנחנו בונים לכל מטופלת. יפה. עכשיו, נשים רבות, אני ככה מעלה עוד מיתוס, מגיעות עם תקווה למחוק את הצלוליט בכמה פגישות בודדות. האם זה אפשרי או חלום? תופעה של צלוליט היא בעצם משפיעה על יותר מ-90% מנשים, וגם בקרב נשים רזות. באמצעות הטיפולים אנחנו יכולים להוריד דרגות של הצלוליט ולהשפיע משמעותית על המראה, אבל לא ניתן למחוק אותו לגמרי ובאופן קבוע. לא מעלימים אותו. נכון, ובעצם טיפול דורש תחזוקה שוטפת, והפסקה מוחלטת של הטיפולים יכולה להוביל להחזרה הדרגתית של המראה הצלולי. אבל אנחנו רואים כאן תוצאות מאוד מאוד יפות. נכון, זה טיפול שממש מומלץ לבצע אותו, אבל צריך לתחזק אותו. בוודאי. יש גם את הטענה שקולגן אפשר לייצר בכל גיל, אז למה לא פשוט להתחיל רק בגיל 60? להתחיל מוקדם זה חוכמה, לא חולשה. היכולת של הגוף לייצר קולגן הולכת ופוחתת עם הזמן. ונשים שמשמרות את האור נראות הרבה יותר טוב מאחרים, ובעצם הסוד בטיפולים אסתטיים זה עקביות. וזה מה שמאפשר לנו לייצר קולגן לאורך השנים. לגמרי. נכון. עכשיו, לפני שנסיים, עוד אמירה שחוזרת על עצמה, לגבי הבטן. האם בטן בולטת זה בהכרח שומן, או שיש עוד סיבות שצריך להכיר? זה משפט שאני שומעת הרבה, ונשים חושבות שזה רק הצטברות שומן, ובאבחון הנכון אנחנו יכולים לגלות עוד הרבה תופעות שמשפיעות על בטן נפוחה, כמו הצטברות נוזלים באזור הבטן, שרירים רפואיים שגם גורמות למראה נפוח, וגם אפילו כמו יציבה כפופה. וזה גם מחמיר את המצב ומבליט את הבטן הנפוחה. דרך אגב, באקדמיית סלים סקין מלמדים איך לאבחן נכון ולטפל בבטן נפוחה ולא רק בהצטברות שומן. אנה, מה אנחנו רואים כאן? זאת מטופלת מדהימה שהייתה מסתובבת רק עם שרוולים ארוכים, גם באמצע הקיץ, ואחרי כמה טיפולים היא עכשיו הולכת עם סטרפלסים וממש מלאת ביטחון. איזה כיף, מדהים. אז קודם כל, כל מיתוס שאנחנו שומעות, אנחנו צריכות להסתכל לו בעיניים, לנפץ אותו, לבדוק אותו. תודה רבה, אנה מאיר. תודה לכם. שאת עוזרת לנו להפריד בין דמיון ומציאות, ולהזכיר לנו לתת כבוד לגוף. וזה גם לדעת את העובדות, לדעת את האמת. ידע זה כוח, והקשבה היא עוצמה. תודה רבה.